אז אנחנו בעזרת השם, אנחנו בעזרת השם פותחים עכשיו בשתיים שלושה שיעורים, נראה כמה שיעורים יהיה. אני מבין שברוך היה יש כבר רק שני שיעורים מחר ובשבוע הבא. פה אולי מעברכים נעשה שסוף כל סוף נשים צריכות ללכת לעשות את עבודת הבית, אז נראה לעשות שלושה שיעורים, נראה כמה נצטרך כדי להקיף את הלכות הפסח בהלכות הנצרכות. וכמובן שנתחיל בענייני בדיקת חמץ וכולי. אז לשון השולחן אור של אדמו"ר הזקן בסוף סימן טוב למדבר, אז הוא אומר, כולם מכירים את המאמר ש30 יום קודם מהחג, כן, צריכים להתחיל לעשות בהלכות החג, אבל זה בחלק ההלכתי, החלק הידיעתי. אבל ההשלכה שיש לזה למעשה בפועל בהלכות פסח, אז מעניין שבסוף סימן טוב למדבר אומר אדמו"ר הזקן על יסוד הפוסקים שקדמו לו, 30 יום קודם הפסח יש להיזהר בכל דבר שעושה שלא יישאר בו דבוק חמץ שלא יוכל להסירו בנקל. אתה לא צריך להתחיל לשמור על השולחן כאילו אתה נמצא עכשיו אחרי השפונג'ה הגודל, אבל מה שאי אפשר להסיר בנקל, זה בקלות כבר לא ירד החמץ הזה. אתה מדביק כל מיני דברים עם דבק של חמץ, מדובר בפוסקים, כן? פעם היו דבק, דבק זה לא היה שקנו בקבוק בדבק פלסטיק בחנות, כן? אלא כמו שכשאנחנו צריכים לעשות שרשרות לפסח, לסוכות, לסוכה לעשות שם את השרשרות מהניירות, אז אמא שלנו הייתה מושיבה אותנו, אני והאחים שלי, גוזרת כל מיני ניירות צבעוניים ולוקחת, גם כי לא היה מכלי פלסטיק ככה מתחת ליד, היו צריכים לקחת את הצד, את המכסה של קופסת הנעליים, של משחת הנעליים, ובתור זה שמו מים עם קמח וערבבו, וככה מדביקים. אז הם מדביקים כל מיני דברים עם כזה, אז כתוב בפוסקים ניזהר לא לעשות את זה בתוך 30 יום קודם לחג, שאחר כך קשה להסיר את זה. זה אחד הדוגמאות, או לא לעשות את ה... לחבס את הבגדים במילן שנעשה מקמח וקיץ וזה. אז הנה יש לזה גם השלכה הלכתית. אז בואו ניקיון לפני הפסח, מה צריך באמת לעשות, והאם צריך, ואיך צריך. כיוון שכמו בכל דבר, כשאם לא יודעים את ההלכות, אז אפשר לעשות השתדלות עצומה, וכמו פולח ובוקע ויוער באורץ, איך כתוב על השם שלו, כמו פולח, בוקע באורץ, כן? שהוא רוצה להקות בעץ, והקרבון נכנס לו באדמה. כלומר, עושים כל מיני דברים שאותם לא צריך לעשות בתוך תלכות פסח. זה טוב לעשות ניקיון שנתי, פעם בשנה לעשות ניקיון יסודי בבית. אלה שיוצאים כל פעם לפסח, בורחים מהבית ובוחרים אותו והולכים לחפש שבית מלון איפה לברוח, מה... אז לא יודעים מה הם מפסידים גם כן. פעם בשנה לפחות אתה תמצא את מה... כל מיני מציאות שכל השנה לא חלמת איפה הם בכלל הגיעו. על כל פונים, אפשר לעשות ולעשות ולא לעשות את מה שצריך לעשות, רק לעשות את חג הניקיון, וחס וחלילה לא לעשות את מה שצריך לעשות. אז מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות? אז ראשית כל, כתוב במפורש בהלכה שכל מקום שמכניסים בו חמץ חייב בבדיקה. בבדיקת חמץ יש את הפרמטר המלכתיים, איך בודקים חמץ? אנחנו לא יכולים להחליט את זה בעצמנו, חז"ל קבעו לנו איך שזה צריך לעשות. מה זה נקרא מקום שמכניסים חמץ? זה לא רק הארונות והמקומות ששם שוכן החמץ בקביעות, כמו בארונות מטבח וכיוצא בזה. כל מקום שקיימת אפשרות תיאורטית שבאמצע הסעודה הייתה לנו סיבה לגשת לארון ולהוציא ממנו משהו, לגשת למחסם ולקחת משם משהו, וזה בעצמו כבר מחייב. אז בגמרא, במשנה, יש
המחסן של הקמח, המחסן של השמן, המחסן של כל מיני דברים שבזמן חז"ל, זה היה סוג דברים שמכינים בדרך כלל כמויות בבית ומשתמשים. לא, לא קורה שבאמצע הסעודה פתאום אין מלח, כי זה תמיד מוכן, כל מיני דברים מהסוג. אז אבל זה העיקרון. אם זה מקום שתיאורטית קיימת אפשרות, אם זה ארון בגדים שיתכן שתוך כדי סעודה אם צריכים ללכת ולהוציא מגבת מהארון או להוציא איזשהו בגד לתינוק וכיוצא בזה, אז כבר זה מצריך בדיקת חמץ, כי חכמים חששו שמה ניגשנו לשמה כשאנחנו מחזיקים ביד חמץ ושכחנו אותו שמה והשארנו אותו. אז שוב, בדברים האלה אין חוכמות, התחכמויות, לי זה לא קורה ואני תמיד מנקר וכו' וכו'. זה הדין. במילא, כיוון שחייבים בדיקת חמץ במקומות ולא, ולא די בניקיון סתם, אז בואו נראה מה עם אופני הבדיקה שאפשר לעשות אותם בימים שלפני פסח. בליל הסדר, בליל בדיקת חמץ, כולנו יודעים שאתה לקחת נר, יש את התהליך הידוע והמוכר מכל הציורים בהגדות שפסח של הילדים הקטנים בגן כבר יודעים איך עושים את זה. אבל אנחנו נרצה להתמקד את אופני הבדיקה בימים שלפני פסח. מה רצית לשאול? נגיד שיש שקיות של בגדים ששומרים בבוידן ומוצאים אותם פעם בשנה לראות איזה בגדים לכן לילדים. אז זה לא דבר שנכנסים בתוך הסעודה. זה לא הדרך באמצע הסעודה לגשת לבוידן הזה. ואתה בא, לכן מדגישים ואומרים שכל מוקר שמהסוג הארונות בגדים, ארון ספרים למשל, אז אם אדם מושבע ועומד שהוא לא נוגע בארון הספרים בסעודה שמרחם, אבל אדם נורמלי שבאמצע הסעודה פתאום הוא שוכח בדיוק מה כתוב בשיחה שהוא הכין להגיד אחרי הדגים, הוא רץ לארון להוציא את ריקות השיחה חלק פלויני כדי לראות, או שצריך לגשת להוציא את חומש כדי לראות משהו כיוצא בזה. עוד ספרים בבית סביר, אז זה בעצם מה שכן תוך כדי סעודה קורה שניגשים להוציא איזשהו ספר. מה יכול להיות? רק פירורים או משהו? זה לא משהו. טוב, זה כבר, אתה, החכמים כנראה לא סומכו עליך. זה מחייב את כל הספרייה או אותם ספרים שנוהגים? זה מחייב את כל מקום שיכול להיות שניגשת לשם באמצע הסעודה. אז אם יש לך ילדים קטנים בבית, אז אין ניסטון מחמוסה. שיהיו בריאים, הם מגיעים לכל מקום. אני זוכר, סיפרתי את זה בשיעורים בשנים קודמות, שמקומות שבה לא הייתי חולם ששם יהיה ממש חמץ גמור בכמויות. אז הילדים, כשאתה לא רואה, משתוללים ומתחילים להעיף דברים, ופתאום אתה עולה על... כתוב בשולחן ערוך שגג של ארון, ארון שהוא גבוה יותר מעשור או תפוחים, זה מקום שהם מכניסים לחומץ. נו, ספר את זה לילדים שלי, שתראה אותם תלויים שם על הארון בקומה הכי עליונה ב-30 תפוחים, ומתחננים שמישהו יציל אותם, כי אם לא כל הכל הם עלו, אבל שכחו איך יורדים משם. והם מתחילים להעיף דברים, ואתה רוצה שם למעלה במבות וביסטי ומה לא. למשל, שירותים, מקומות כאלה שאני כאן יכול להיות שהם מכניסים בחומץ, אבל לא, זה... אני אומר שכמעט, מהניסיון שלי, אני סיפרתי פעם בשיעור שכשהייתי, אבא שלי אנחנו נולדתי בגרמניה, אז כשהגיעו לארץ אחרי השואה וכל זה, אז בטח צריך להביא איתם את הדברים המינימליים, אז הוא הביא איתו שולחן. היה לנו בבית שולחן כזה הרבה וגדול, היה בו חותמות של הצלב קרס עם הכנפיים, עם הנשא שהיה מהנאצים, שלל מהנאצים, ושולחן גדול וזה. והשולחן הזה, על הפינות שלו, כדי להחזיק את הרגליים טוב, היה לו כזה משולש כזה, פה למטה, חתיכת עץ כזאת. וכל מה שלא אהבתי לאכול, והיו מכריחים אותנו לאכול בימים ההם, כל טיפת, עם כל ביצה, היו רצים אחרינו בחצר, שזה הצלת מפשות. אז מה שלא אהבתי לאכול, אז שאף אחד לא ראה, כשהורים לא שמו לב, זה היה מחבוש שלי שם. ואני רואה את אבא שלי, כבר עשה הסוגת הניקיון של פסח,
והוא כבר מכין את השולחן לפסח, אז יש את הקומקום למאמן מהרותחים, והוא מתחיל להעביר על השולחן וכל זה, ואני יודע שהמסכן עכשיו מבליע את החבץ שלי בתוך כל השולחן, אם זה שחר רק פה. קיצור, אני אגיד לו, אני אקבל את ה... בימים האלה לא היו יוצאים את חובה בדיבור באמריקה, צריכים המייסו העיקר. הגיע לילד איזשהו כמה הצלפות, אז הוא קיבל אותם. אבל התגברת על יצרי, ואמרתי, תעתה, אני מודה ומתוודה, פה יש אוצרות. אני רק ממחיש את זה, כשבאתי מילדים קטנים בלי הילרה, זה כן, כמעט מקום שלי לא מכיר. אז בואו נראה איך, מה עם אופני הבדיקה בימים שלפני פסח. בפוסקים כתוב, בשכונה אורחת מור הזקן, נשים לטוף למד ג' אך סדרה, כלומר זה מרפסת שפתוחה מכל שלושת ארוחות, כן? יש מרפסת סגורה, יש מרפסת שיש תקרה למעלה, יש רצפה למטה, אבל מפה יש את הקיר של הבית כמובן, שמשם יוצאים למרפסת, אבל בכל שלושת הצדדים האור השמש נכנס מכל הצדדים, מרפסת כזאת שמכונה אכסדרה שפתוחה מכל שלושת רוחותיה, ניתן לבדוק לא היום, וגם בית שולח אכסדרה, יש בו חלונות הרבה ואורה גדולה, לא כתוב מספר החלונות, זה לא כתוב, כנראה כל בית לא לגופו, אבל אם יש בכל הצדדים חלונות, וזה גורם להמון, להרבה אורה גדולה בבית, אינו כך סדרה, ולכן ניתן לבדוק לאור היום. ועל דרך זה כתוב שכנגד החלון הפתוח, כפי שעוד מעט נאריך בזה קצת יותר, אז אפשר גם כן לקחת איזשהו מגירה או משהו, או דבר של בדיקת חמץ, לקחת אותו מול החלון הפתוח ולראות שהכל בסדר בתוכו, וזה נחשב לבדיקת חמץ. אבל במקומות אחרים שאלה את התנאים האקסקלוסיביים הללו, צריכים באמת בדיקה בנר ובלילה, כן? עכשיו, האם באמת אפשר לעשות בדיקת חמץ בשאר הימים? וכתוב עולה ארבעה סבות כמת החמץ, ככה משנה מתחילה מסרת פסחים. התשובה ככה, התשובה היא שמן הדין חובת הבדיקה זה באור לארבעה עשר, וכתוב שבמצבי שעת הדחק אפשר לבדוק בקומות כאלה שכפי שאמרנו מקודם שמותר לבדוק אותם לא היום, אז כל 30 יום לפני החג, אם אנחנו יכולים לבדוק לא היום ולשמור שלהכניס יותר חמץ לשם. והפוסקים של הדורות האחרונים כותבים שריבוי המקומות וריבוי העבודה שנדרשת להם לבדיקה מחשיבה באמת כמצב של שעת הדחק. כלומר, הפעם שאנשים גרו בדירת חדר, כן? ככה זה היה, נכון? הירושלמים שבחבורה שעוד זוכרים בתי אבותיהם או זקניהם, יודעים שגידלו דורות עם 10 ילדים בדירת חדר אחת. כן, גם חמי וחמותי זכרונה לברכה. ככה ב... זה מראה לה קדושה וטהרה של אותה תקופה, איך אנשים גרו עם 10 ילדים בחדר הקופונים. אבל כיום שכל אחד יש לו דירה ויש המון פריטי בבית והמון דברים, אז צריך לאפשר לתת, אז אם אנחנו זקוקים לכך, אנחנו מותר לו להשתמש בהיתר הזה, או לקחת איזשהו רהיט כלשהו, או מגירה כלשהי, ולצאת איתה חוצה לחצר או לרחוב, או מול החלון הפתוח וכיוצא בזה, לבדוק לאור היום. עכשיו, לבדוק לאור הנר בלילה, זה מותר אפילו לכתחילה, בתנאי שאנחנו משאירים מקום מסוים שאותו אנחנו לא בדקנו, כדי שנוכל לעשות בדיקת חמץ. לא, כי בברכה אפשר לבדוק אך ורק באור לרבוס, או שזמן תקנת חכמים. כל בדיקות החמץ שלפני כן עושים זה רק בלי ברכה. ולכן, אם מישהו או מישהי מנקים את הבית היטב, מנקים איזשהו ארון מסוים, מנקים איזשהו מגירה מסוימת, ועדיין לא מחזירים לתוך את כל הבגדים שרוצינו, רק בלילה לוקחים נר ומסתכלים בכל הפינות, ואחר כך מחזירים,
ומאז נזהרים באמת שעד פסח לא להכניס שם חמץ, זה מותר אפילו לכתחילה. לאור היום, גם במקומות שאפשר לבדוק לאור היום, זה רק מצב של בדיעבד בשעת הדחק. וכפי שאמרנו, בזמננו, לריבוי העבודה, אנחנו מחשיבים שעת הדחק. אבל לאור הנר בלילה, זה ממש בעצם של הכתחילה, בתנאי שישהיה מקום אחד שאותו יבדוק בזמן המקורי בליל 14, כדי לא להפסיד את עיקת החכמים ולבדוק בברכה. לבדוק לאור הנר ביום לא מועיל בכלל, בשום אופן. כלומר, אני נמצא בבית שיש בו חלון, יש פה חלון, אבל זהו. אני רוצה לבדוק שמה, או שמה, או שמה, לא מול החלון הפתוח, אז אני לא יכול. אז מה אני יכול לעשות? לחכות ללילה. אבל אני רוצה לגמור, הצבים חלשים היום בזמננו. רוצה לדעת שהארון הזה של פסח היא להוריד אותו מהמטלות שהכנתי לפסח. אבל מה לעשות? את הארון אני לא יכול לסחוב החוצה, אז אני רוצה לקחת נר ולבדוק ביום. אומר לך השולחן ערוך, שם בתוף למגיע בסיבוב, בדיקה להיום בכלל לא מועילה. דבר נפלא כתוב שם. שאפילו אם אתה נמצא במרתף חשוך לגמרי, צריך לרדת 60 מדרגות לתוך המרתף שלך שם, איפה שבזמן האינקוויזיציה מדליקים נרות, יש מרתף עמוק עמוק, ושם חושך אפלה מוחלטת, השכבי יבחין בין יום ולילה, אבל מי שנמצא שם, לעולם לא יודע מתי נעלה לאותה יום, אתה רב יודע לפי הצירוף ההווי, צירוף אלוקים, נכון? זה יודע בערך לפי זה לכוון, אבל... אז שם אני אעשה בדיקת חמץ עם נר. אומר לך שולחן ערוך לא, שהנר לא מבהיק ביום כמו בלילה. אם מישהו יגיד שאני מבין את זה, זה עוד יהיה מאוד מעניין לדעת. אני לפחות לא מבין את זה, אבל אני יודע שזה מה שכתוב בתלמוד, וזה מובא בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, וגם בשאר הפוסקים, הלכה למעשה. אני קצת מדגיש את זה, כי אני אשתמש בזה מאוחר יותר לגבי דברים נוספים, שההיגיון לכאורה אומר ככה, אבל אנחנו צריכים להצמד להלכה. עכשיו אנחנו מגיעים לעצה טובה. איך אנחנו באמת, יש מקומות מסוימים, נוכל לעשות בדיקת חמץ, ולעשות כמו שעושים היום. עושים ככה עם השתי אצבעות, נכון? אני רוצה להגיד משהו, זה מילה, שזה רק כאילו זה לא זה, בדיקת חמץ. אנחנו לא עושים בדיקת חמץ, אבל אנחנו יוצאים את החובה בדיקת חמץ. אז תשבו. באדמו"ר הזקן כתוב סעיף מפורש, ועוד פוסקים, אומרים שלמשטחים חלקים, שיש שם חורים וסדקים, או לבשר בודקים את החמץ, בחורים ובסדקים, אבל יש לכם משטחים, כמו השולחן הזה פה. אז הכיבוד, שזה או מטטה, או שזה שטיפה. אם אני אקח מים, ספוג, לא יודע מה, עם הגב, ונקר את השולחן הזה ככה, השולחן הזה עשה בדיקת חמץ. איפה בדיקת חמץ? לא הוצאת אותו לא לחוץ, לא בלילה, לא לאור הנר. עצם הכיבוד, השטיפה למקומות שמשטחים שאין שם אחורים וסדקים, זה נחשב לבדיקה. וכאילו עשית בדיקת חמץ ממש. וזה הטעם באמת שאנחנו רואים שבליל הסדר, בליל סלמר, בליל בדיקת חמץ, איפה הולכים עם הנר? לפינות. תשאל כל בן אדם שהוא לא למד אפילו אף היו חספסח, הוא ככה אצל אבא שלו ואצל הסבא. אבל איפה השתמשו בעיקר חמץ השנה? מתחת לשולחן בסלון, לא? תחת לשולחן במטבח. אז דווקא פה תלך עם הנר לכאורה ותבדוק, כי פה המקום הקריטי של החמץ. למה באמת לא? אז כתוב שזה אתה באמת. מכיוון שפה יש לנו משטחים, אנחנו שוטפים ומנקים, וזהו זה. זה עבר בדיקת חמץ מעצם השפונג'ה הגודל של ערב פסח. של ערב בדיקת חמץ. החורים והסדקים בפינות, שם יכול להתחבא משהו מבלי שאנחנו הצלחנו להסתדר איתו, ושם זה המקומות שאנחנו עושים בדיקת חמץ. אז יתרה מכאן, מה שראיתי בשערי תשובה, זה כזה למדתי מדברי אדמו"ר הזקן. אבל חוץ מזה,
ראיתי בשער התשובה, בסוף סימן טוב למד ג' כתוב ברמו שכל אדם צריך לכבד חדריו קודם הבדיקה. כן? ובשביל מה זה? אני עושה בדיקת חמץ, סימניה, מה זה? מה פתאום הרמו בא ומפיל לנו גזירות חדשות? אז הוא אומר שלכן זה שמכבדים את החדרים כל הבדיקה מקילים לבדוק דרך העברה בלי חיפוש היטב בחורים וסדקים לפי שבתחילה מכבדים ורוחצים ומנקרים היטב. אנחנו גם בפינות הללו נכנסים עם כל מיני דברים ומגרדים שם וכל חתיכת בוץ שחשודה בינינו ששמה מקורה ובגימי קליפס אדבס איזשהו חתירת חומץ, אנחנו מיד מסלקים אותו. ולכן כיוון שעושים כזאת עבודה יסודית אז בעל זה סופרים. עכשיו הוא שם לי נקודה, אבל זה אם היהודי עושה את זה, אבל כשאנחנו לוקחים את העוזרת שלנו, כן? השיקסה בבית כאפשרי שכל בית שמחמד את עצמו בחוץ לארץ בפרט בימים הקדמונים שהייתה עוזרת גויה שהיא עשתה את היון, אז מי אומר שגם עליה לסמוך? אז הוא ממשיך בפסחת שורי אישר את שורי וכותב ואפילו רוחצים ומנקרים על ידי אקרום מסתברי דנאמנים דניקיוסה קבדה ולא אמר את נפשר. הם יודעים מה בלבוסטר רוצה מהם, מה בלבוס שהמעביד רוצה. אני רוצה שפה יהיה ניקיון יסודי שלא יישאר פירור אחד בפינות, כן? ולא ימר לנפשי אם לא יחסו רע לעצמם להפסיד את הפרנסה אם הוא אחרי ילך וימצא שהם לא עשו את העבודה אז הוא יעיף אותם מהעבודה. עכשיו יש אפילו טעם נוסף, והדבר הזה כי מדבר שעיקר הבדיקה באמצע הבית, איפה שיש מקום דריסת רגלי בני אדם, אומר יש פירורים קטנים, פירורים דקים, ככה לשון, פירורים הדקים, אפילו רואה אותם מונחים גם בקרקע, אינו צריך להגביעם לברם, אם הם מונחים במקום דריסת רגלי בני אדם, שמאליהם הם מתבארים על ידי דריסת הרגליים, אלא אם כן הוא רואה אותם מונחים שם אחרי ערב פסח, אחרי שעה שישי שהוא צריך לסלק את זה. אז לכן אנחנו לא מחכים לקוות שאנחנו נראה את זה אחרי שעה שישי, סכם ונתחיל אחרי כן לאכול את הלב שנפלנו על חמץ, אז אנחנו מנקים, אבל בעיקרון יש כמה סיבות שככה אנחנו בודקים בצורה כזאת. עכשיו, כפי שזה שכתוב שאפשר לבדוק כנגד החלון, וזה מאוד חשוב, כי זה באמת עוזר לגבי המון דברים שצריכים לעשות בדיקת חמץ, כל מיני מגירות. אני בבית אצלי אומר שכל המדפים של הארונות שאפשר להוציא אותם, כן? אז ראשית כל אפשר לשטוף אותם ואז זה מקום משטחים, אז בכלל אין שום בעיה. ואם מדובר במגירות שכשם יש כן פינות, אז אחרי שניקינו ושטפנו את המגירה, לקחת אותה החוצה לחצר, או לפתוח חלון, ומול החלון הפתוח להסתכל ככה, ואפשר להחזיר, עשית בדיקת חמץ. אבל צריך לדעת שכתוב בשולחן ערוך, שזה רק שהחלונות פתוחות, ללא מחיצת זכוכית, גם הזכוכית נחשבת למעלימה ומסתירה, על האור הנפלא שנדרש לבדיקת חמץ. נשרשת? רשת, רשת בטח צריכה להעלים להסיק, כיוון שהיא ממש כמו איזשהו וילון כזה, שנכון, יש חורים דקים. אם זה רשת עם כאלה חורים גדולים, זה כלום, אבל אם זה רשת, רשת, אז זה בטח מאפיל. אבל אפילו לא, יש לנו חלון זכוכית. אז כתוב ככה בשולחן ערוך, סימן טוב למד ג'. השאלה היא אם יש לנו איזה יום סגרירי, כמו שיש לנו היום קרה לנו, ואני זוכר היה שנה שאיפה, היה צריך להפעיל את העסקה בליל הסדר. אז קשה לעבוד עם חלונות פתוחים, אנחנו רוצים לעשות את זה כדת וכדין. האם יש הבדל בעצם בין הזכוכית שלנו לזכוכית שחז"ל דיברו על זה? אז זה נושא שמאוד מעניין, כיוון ש האי של אברום, אתם זוכרים כבר, זה שאברום מבוצ'אט, שהוא היה תלמידו של רב ליצחק מברדיצ'וב. ופה זה מאוד חשוב להדגיש את העניין הזה שהוא תלמידו של רב ליצחק מברדיצ'וב. כיוון
שהעובדה, אדמו"ר הזקן, איך זה? אדמו"ר הזקן מעתיק את ההלכה הזאת בסימן טוב למד ג' בסעיפים ג' ד', שהיתר לבדוק כנגד החלון זה דווקא בתנאי שאין מחיצה של זכוכית. כלומר שרק חלון פתוח או, או שיש משה בחלון אפשר לבדוק, אבל בדס תר בהרשם הוא מביא בשם הגוין הקודש יש לבוא בבוצ'אט שהוא כותב, אני מצטט את הלשון, דהיינו בזכוכית שהיה בזמנים הקודמים, אבל בזמננו שהוא זך ודק, הוא נקי, הוא זך ודק, יש להקל. אבל הסתפקתי מאוד, האם אפשר לסבוך על חידושו של האיש של אברום, הרי הוא כפי שאמרנו, היה תלמידו של אדמו"ר הזקן, כן? או ממש בזמנו של אדמו"ר הזקן, היה תלמידו של ליצר בדיצ'ה. הוא נולד בשנת תוף קוף למד אלף, כן? והוא נסתלג בתוף ריש אלף, כלומר, אולי יש הבדל שש שנים מועטות, אבל חלק גדול משנות האדמו"רות והעבודה שלו היה חופף לאדמו"ר הזקן, משהו קצת נמלס לאדמו"ר האמצעי גם כן. אז נגיד שהזכוכית שהייתה לא הייתה זכוכית של אדמו"ר הזקן, לא היה, זה קצת הפריע לי להגיד ככה, זה, ולהגיד אדמו"ר הזקן לא מחלק בין הזכוכיות. מצד שני זה לא מוכרח, ראשית כל הוא היה בגליציה, בפועל. כמו זה כאן היה ברוסיה הלבנה. זה לא כמו היום שמישהו הגיע עם המצאה, איזשהו, אני יודע, קולומבוס אחד שהמציא את הזכוכית העדינה והדקה. איפה שם? בפולניה, בגרמניה, איפה שם היו. זה עוד לא הגיע לאוזני. זה לקח זמן עד שהגיע, המצאות עד שעברנו שנים. עוד דבר, אדמו"ר הזקן כתב, מתי הוא כתב את השולחן ערוך להלכות פסח? כתוב בהקדמה של השולחן ערוך, כן? שהלכות פסח הוא כתב עוד באותו יושב בשבט תחכימוני אצל המגיד ממזריץ', כלומר ממש בתקופת הבחרות והצעירות שלו. אחרי שעברו עשרות שנים עד שהמוצ'אט שכתב, זהו, אבל השולחן ערוך נכתב כאן. כלומר, זה לא מוכרח שזה שאדמו"ר הזקן לא כותב את זה. אז מאוד מעניין, אני רשמתי לעצמי לפני כמה שנים, עשיתי כעבודה רצינית קצת יותר על הנושא, ראיתי דבר שזה לא קשור לחס פסח, אבל בהמשך של עין בייס, כן? שם יש, אתם רוצים לבדוק את זה במקור, בתחילת עם המסחיל והאבן הזאת ששמתי מצבה, כן, של יעקב אבינו, קופצה לקטן עמוד ב', שם הוא כותב ככה, בזה הלשון, זכוכית בהירה מאוד, שאור השמש עובר דרך בעל הבית ומתגלה אורו מאוד, ואין הזכוכית מסתרת ומחשכת האור לגודל בהירותה. נכון, זה לא הלכות פסח, זה מים אכסידס, אבל המילים הללו שאין הזכוכית, הזכוכית, איך אומר? זכוכית, זכוכית בהירה, אין הזכוכית מסתרת בהחשכת אורות ובהירותה, אולי אפשר להסתייע בזה גם כן. אז מצד שני, גם המשנה ברורה בטח היה אחרי כל מה שקורה לדורנו, כן? הוא גם כמעתיק את ההלכה הזאת, הוא לא מוסיף אבל זה שבדורנו, אז נכנס טוב כפירוש, אז פה יש לי, זה לכאן ולכאן. מצד שלישי, אני כבר לא זוכר בצד אני אוחז, בשביל זה אמן לא ירבוך, כתוב שהוא כותב ככה, מה שכתבו הפוסקים שהבדיקה כנגד החלון הוא עוזרת רק כשיש על זכוכית, היינו רק כשזכוכית עבה ומגרה את האור, יוצא את האור גרוע יותר, בזכוכית צלולה לטלמבה, ככה משנה מזמנה. טוב, הוא גם רק כבר את המשנבו את הכל. אבל לכן אני אומר ככה, לכתחילה לא לסבוך על המצאות.
אם זה לא מצב שזה בלתי אפשרי, באמת לפתוח חלון ולבדוק את הדברים הללו נגד החלון הפתוח. במידה ואין אפשרות אחרת ויש לחץ וצריכים להשתמש בהיתרים הללו, אז טוב לדעת שזה מה שאומר של אברום, וזה מה שאומר גם שמזרם לא בחלוך על המעשה. נחזור לענייננו. עכשיו שאנחנו כבר יודעים איפה לבדוק, מה מהמקומות, אמרנו שהארונות שיש, אז ככה, לפי מה שאמרנו שבדיקת חמץ ממש לא רנר או לארון צריך לחומרים ולסדקים, כן? למשטחים מספיק השטיפה. אז אם אנחנו נתחיל ללכת עכשיו לפי הפריטים בבית, ארונות, כן? כשהחשש החמץ זה במשטח כמו ארון בגדים, אז במילא אנחנו את המשטחים אנחנו נשטוף, ובפינות, אז אם זה לא כנגד החלון הפתוח נחכה ללילה וניקח נר ונבדוק בלי ברכה כמובן, ברכה ברכים רק בורר לבוסו. אז מוצאים את הדברים, ארונות, ועושים את הבדיקה הנדרשת אם זה ארון בגדים. אתה מדבר באופן שאי אפשר להוציא את ה... אבל ולהחזיר, להחזיר בלילה אחרי שניקח נר וניגש לכל הפינות ונבדוק אותם, ואחרי כן נחזיר את הדברים לארון. זה בנוגע לארונות הברדים והסרים. עכשיו, אפילו ארון שאפשר כן להוציא את המדפים, כן? אבל מה אחר ארון בנוי? הוא עם ארגז כזה שאת החלק התחתית שלו זה כאי אפשר לשלוף החוצה, כן, נכון? אחרי כן יש את המדפים, אז את המדפים באמת אפשר או לשטוף ולהחזיר, לשטוף ולהחזיר, לשטוף ולהחזיר. אבל את המדף, החלק הכי תחתון של הארון, שם צריך בדיקת חמץ. אז או שיש לנו כנגד החלון הפתוח, או שאת... אתה בקטע הזה לא נחזיר, נחזיר את כל הספרים, את כל הבגדים, נחזיר למדפים, כי במדפים עשינו בדיקת חמץ, אז שטפנו אותה ובזה סיימנו את הבדיקה. ובחלק התחתון הזה ששם באמת נדע שבדיקה עם נר, בסדר, זה לא בלגן כזה גדול שכל הבית עולה על גדותיו והעצבים מתחילים לקבל תאוצה בלתי מובנת. אז כן, שם בקשר, רק מה ששם את החלק הזה נשאיר ללילה. אלא אם כן, ארון כנגד החלון, למשל ארון ההוא, אם אנחנו פה נפתח את הדלת, אז שם בארון ההוא נוכל גם כן לבדוק את החלק התחתון על ידי אור היום. ומגירות, לפי שאמרנו, אם אפשר להוציא אותה לבדוק אותה באור היום, די בכך, ואם לא, אז כמו בארונות, אז כלומר את הפינות, את החורים והסדקים נצטרך למצוא בלילה לא רנר. ואם מלכים בתוך החורים הסדקים ובתוך הפינות גם כן, מביאים שם אקונומיקה. עוד מעט, אז אני אדבר עוד מעט. עכשיו, בנוגע לכיסא הבגדים... זה לא משנה שיש צל על הבגדים, שלא נכנס אור ישיר ל... כמובן, לא כתוב שחלום, מספיק. מספיק לנו מה שכן לא כתוב. כיסא הבגדים... גם מי שאדם רגיל אומר שולחן ערוך שקורה שבמהלך השנה בלי תשומת לב הוא צריך לעשות משהו ויש לו משהו חמץ, הוא שם אותו בלתיים בכיס. ואפילו אדם שמחובב יודע שאין דרכו להכניס לתוך הכיס עם חמץ, כותב את בועז הקשר ובסיף מן ג' שהמחמיר לבודקם תבוא על הברכה. ברכה מעט בועז הקשר, כולנו רוצים. אז מה אם נוגע לבגדים? בגדים שאני כל העתיד להשתמש בהם עד פסח, בודקים אותם לפני שמחזירים בחזרה לאיך בודקים אותם, או שפותחים חלום והופכים את הכיסים ובודקים אותם לפני שמחזירים אותם, וזהו, אם עד פסח לא משתמשים באמת הם בדוקים. את הבגדים שאנחנו הולכים לבושים, אז כתוב באמת לא לשכוח, כשאנחנו עושים שריפת חמץ, אז לבדוק את הכיסים, באמת אנחנו נמצאים בחוץ לאור היום, להפוך את הכיסים, לראות שבאמת הם בהם חמץ, או את הסרטוק שלנו בשבת האחרונה, אנחנו הולכים ללבוש אותו גם, ועשה גם כאילו לעשות לו בדיקה, לבדוק בגדים שאנחנו הולכים כבר לא, שהלכנו בהם עד זמן הבדיקה, צריך לבדוק אותם. עכשיו בואו נראה באמת איך אנחנו יכולים להסתדר גם ב... אז עוד נדבר עוד כל מיני דברים בבית שצריכים בדיקת חמץ,
ואחרי כן נדבר על מה שהוא הזכיר עכשיו. איפה אני פה? סליחה, שכחתי שלי, כתבתי גם בצד בהפוך. איפה אני פה? אז ככה. בנוגע לכלים, כלים החמצים, ישנו כלל שאומר, כל שנפסל מאכילת כלב, אין איסור להשהותו בפסח. אסור להנות ממנו. אבל להשאיר את זה, אין איסור של, לא צריך לבדוק חמץ על דברים כאלה. ולכן, הכלים שאני לא עתיד להשתמש בפסח, לא צריך לנקר את הלכלוך השחור מתחת לידיות והמחוותות, כי בפשטות הלכלוך הזה כבר נפסל באכילת כלב לפני פסח. בפרט אם מוכרים את זה לגוי, אז כמו כל חמץ שמוכרים אותו, אנחנו לוקחים את כל הכלים החמצים, שמים אותם במקום מסוים, אנחנו מוכרים לגוי, אז ככה שבכלל אין בעיה, לא צריך לגרד ולגרד. עכשיו, אנחנו מגיעים פה ליסוד גדול, להטיס חומרים שהם פוסלים מאכילת אדם. כן? אם אני, במקום לעשות בדיקת חמץ בפינות שאמרנו, אני את המשטחים ינקה בשטיפה, אחרי ניקח את K400, 500, 700, איזה מספר זה הגיע כבר? אקונומיקה. לא משנה, משהו שהבן אדם כבר לא יאכל את זה, וישפריץ לפינות. או שאני באמת אשטוף את הפינות של החדרים באמצעות חומרים ש... או שאני עושה כביסה, נכון? היום עושים כביסה לא עם מים ובלבד כמו בימים הקדמונים. היום אנחנו עושים כביסה על כל מיני חומרים מזיקים. אז עדיין לא נפסל מאכילת כלב. דווקא יש איזה ריח טוב, עושים בפקידים שזה ריחני, כן? האדם לא יכול את זה, אבל שזה לא נפסל מאכילת כלב, נפסל מאכילת אדם בלבד. האם זה מספיק בכדי שלא יצטרכו לעשות בדיקת חמץ, זה שפסלתי את הדבר מאכילת אדם, או שלא, צריך בדיקת חמץ. זאת אומרת, כלב גם לא יאכל את זה. אז ככה. לא, למה כלב לא יאכל את זה? אקונומיקה. אם תספר לכלב שזה. אקונומיקה, שאלה כמה זמן. אם זה אקונומיקה, עשית אותה בשעות האחרונות או היום, עדיין מריח אקונומיקה. אבל אם עשית את זה ביום חמישי, בפסח זה רק בשבת, אז זה הריח כבר מוצא, אז בן אדם לא יאכל את זה כי יודע שזה סופר שפונג'ה אקונומיקה וזה משהו רעיל, אבל כלב שלא קיבל את ההודעה שאין כניסה. אתה לא משנה, כל דבר צריך לגופה, אז אתה נתחיל כבר סיפור. עכשיו, בוא באמת נחקור את הנושא הזה, זה נושא חשוב לחקור אותו, ונגיד באמת למסקנות בהשתתפותכם, כן, אתם עוזרים בעניין. אז ככה, כי זה באמת יכול להציל גם את הכביסות, שם פעם בזמנים הקודמים היה זוג מכנסיים אחד שווה בירושה מאב לבה, מאח לאח, מאח לאח, כן, נכון? אתה זוכר? נכון? גם אני זוכר, עליי והכל היו, זה אפילו שום בדיחה שאימא שהייתה מספרת, ששואלים את הילד, למה לא הגעת לחיידה, זה אומר שהטרדיציה שלו, התרדיציה, tradition, זה נקרא, אז רבד לא מבין, אז אומר, יש אצלם מסורת, ירושה כזה, שוברת מאח לאח, שזה המכנסיים שלו. כל פנים, אבל כיום שיש לכל תינוק, לכל ילד, יש מערכות בגדים שהספיקו, אני יודע, פעם, כשאנחנו התחתנו, אז נתנו לנו שש בכל דבר. חתן, סתם בחור היה לו שתי קוטנות אחת, לשבת היה מחליף, ונתה ביום ראשון הם מחפשים, אבל מתחתנים, מקבלים שש זוגות בכל דבר. אז כן, אז זה לא היה כל כך נורא, אבל היום שיש ארונות, בגדים מלאים עם שפע, שהשם תמשיך ככה, אבל שם יקרא את המשיח, אבל בינתיים שנותן קצת שפע זה גם טוב. אז זה מתחיל בעיה, את כל הכיסים מתחיל להוציא ולהפוך ולעשה, זה יכול להיות עבודה שלי, שני של יומיים, שלושה. אז אם אנחנו נגיד שבעצם העצם הדבר שזה עבר מכונת כביסה עם חומרים, זה נפסל מאכילת אדם, זה לא נפסל מאכילת כלב, זה מספיק, אז זה יכול להציל אותם. אז ככה.
אז כתוב ככה, בסוף סימנטוף מבייס, בסימנטוף מבייס, סוף סיף כפחס, ושמקום תרסה אחרים, כתוב ככה, שלכאור, כתוב מפורש בגמרא, פסוק בתורה, לא יראה לך חמץ, לא יראה לך עשור, כתוב שלך, אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גוי, זה לא חמץ שלך, אין לך איסור. וזה העניין, שאנחנו מפקירים את החמץ, כל חמיה וחמיה, לימות ולב ההפקר. אז למה צריך לעשות בדיקת חמץ בכלל? אז כתוב שאתה, מכל מקום מדברי סופרים, אפילו פחות מגזית חמץ שעומד בעינו ולא מודבק, זה דבר חייב לבערו. מדוע זה? אז יש כתוב שתי טעמים. אחד, זה כיוון שביטל זה בלב, וזה כבר עניין תלוי בכל אחד, אחד מבטל עם כל הלב, אחד אומר רק בפה ולא מתכוון בלב בכלל שהוא מפקיר, כן? ולפעמים זה באמת שווה משהו, אז חבל לא להפקיר, ולכן המוחמים, לא, בוא לא נסמוך על זה, תסלק את החמץ. טעם השני זה ששם היום לא אוכלוי, גזירת חכמים, נכון, ביטלת, אבל אם החמץ נמצא אצלך בבית על השולחן, אתה פותח את הרור, יש שם הרוגיה. זה לא שלי, אין לי בעיה עם זה, עשיתי הפקר, אבל אתה תשכח, זה פסח, זה שבוע בשנה. אתה תבוא לאכול את זה, תסלק גם את החמץ בבית, לא, אל תסמוך רק על ההפקר. כן. אז העיקר זה באמת ההפקר, אבל חכמים גזרו את הגזרה הזו. מעט מאוד זה כן. קודם כל בדברי סופרים אפילו פחות מגזה את חמש עומד בינו לפיכך אם הוא מתונף קצת שלא ראוי לאכילה אין צריך לברו אפילו עומד בינו כמו שכאב בו כזית וכבר ביטלו. אז אנחנו רואים פה שאפילו מתונף רק קצת אם הוא לא ראוי לאכילה במילא חשש יבוא לא אוכלו, אז הוא לא צריך לבאר את זה כמשהו פחות מכזית. עוד אני אוסיף לכם, אנחנו היום במחירת חמץ אומרים, בוחרים כל מוקם שיצור של חמץ, לא רק על החביות המסוימות כמו שפעם, היום אנחנו מכניסים משפט שאנחנו מוכרים לרוי, כלומר החמץ הזה בעצם הוא גם לא שייך לנו. אם ככה אז תשמעו מה שלמדתי. כתוב שכשמוכרים את החמץ לגוי, אדם שיש לו חמץ בבית מחר לגוי, אז זה באמת ממש מחירה לגוי, זה לא רק הפקר לבות ההפקר ואני לא יודע מה בלב שלך, פשוט מחרתי לגוי, יש פה חבית שבירה שמחרתי את הגוי בכלל לא שייכת לי, או שחמץ שגוי שנמצא אצלי בפיקדון או משהו, לא משנה, אז לכאורה לא עוברים שום איסור. אבל אף פחד כתוב שתעשות במחיצה 10 טפחים, כן, לסגור אותו, מה שאנחנו עושים, שעושים עם המחסר, כן, לא משאירים בארון, גם מה שמחרנו לגוי. למה? כתוב שזה בחשש שביובה לא אוכלו, בסימן טוב מהם, בסבגים הספי, שבי יבוא לא אוכלו. אם ככה, אז הרי למדנו, שמתונף קצת שאינו ראוי לאכילה, אין חשש שיבוא לא אוכלו, כן? אם ככה, אז בזמן היינו, שכותבים בכל השטרות, מחירה שבכל מוקר שניצא שום, זה כבר שייך לגוי, אז יש בזה, זה גם אינו שלו, וגם זה מתונף קצת, יש את כל הפריבילגיות, שרק צריך לשים לב שלא יבוא לאכול את זה. אז ברגע שזה כבר נמצא במצב שאין רוי לאכילס בנרודום, זה עולם לא נפסל מאכילס כלב, שזה מפורש בגמרא ושולחן ערוך שזה מותר. מכל הדיוקים האלה, אז רואים לכאורה, שאם בבית ובבגדים, אנחנו נעשה ניקיון יסודי עם כל מיני חומרים כאלו, ובלי בדיקה חומץ, אנחנו נבדוק מקופיה את הפתיתים שהאישה פיזרה וכיוצא בזה, לכאורה אנחנו יכולים להסתדר בזה. אלא מה? לכאורה נשאלת שאלה, לפי הטעם, אמרנו שיש שתי טעמים צריך לעשות בדיקת חמץ, נכון? טעם אחד, זה
טעם אחד זה ש... ממש בלב. מה? שלא בלב. שלא, לא צריך לעושים כל הלב. טעם שני ש... ששם יבוא לאוכל. אז בסדר, טעם ששם יבוא לאוכל, סידרת. זה מתונה, מחרת לגויים, אין שם יבוא לאוכל. אבל רק רגע, מה עם הטעם הזה שאתה בכלל לא... זה בכלל לא יצא מרשותך, זה עדיין נשאר אצלך, אתה לא ביטלת אותו. אם אתה חושש שאני לא ביטל, אחרי שאתה מסכים שבאמת עשית את הביטול שלך בכל הלב, אז אתה יכול לבוא ולומר, אלא מה עשית? אתה חושש שאני אבוא לאכול? זה נפסל מאכיל הסודו. אני לא אבוא, אדם לא יבוא לאכול את זה. אבל אם אתה חושש שאתה בכלל לא ביטלת אותו כמו שצריך, כי בלב חשבת שאתה רוצה להשאיר את זה אצלך, אז מה הועיל לך חכם את הכנוס? אבל זה לא נכון. אנחנו רואים בכמה מקומות שאדמו"ר הזקן לקח כעיקר הטעם את הטעם שמבוא לאוכלו. הוא כאילו שכח מזה. ושמתי לב, אני לא אעריך לכם יותר מדי את השיעור עכשיו בלומדס, שהנקודה היא פשוטה מאוד. למה בן אדם לא יבטל בכל הלב? צריך איזושהי סיבה למה לחשוש את דבר כזה. סתם הוא טמבל? בגלל שזה שווה. חבל לי לבטל את זה בכל הלב. יש לי פה חמין בירה טובה וטעימה, יש לי פה פתיתים, יש לי פה כל מיני חמץ. למה שאני אבטל עם כל הלב? אז חשבים חששו. אבל אם מדובר בדבר שכבר לא ראוי לאכילה, אז במה לי יורד גם החשש הזה? זה כאילו באות תליה. זה שאני חושש שמא לא ביטלת כל הלב, בגלל שאולי אתה תרצה אולי לאכול את זה, ברגע שזה יצא מהמחזור, זה כבר לא שייך שאני אוכל את זה, אז בטח שאני מבטל בכל הלב, למה שאני לא מבטל בכל הלב חתיכת חמץ, שנשאר שם תבולה באקונומיקה כמו שאומר. אז לכן, לכאורה, זה יכול להיות תיצה מאוד טובה. זה עובד על כל הבגדים או רק על הבגדים של נוסעים בפסח? בגדים שעברו מכונת כביסה בין חומרים. גם אלה שלובשים בפסח? מה? גם אלה שלובשים בפסח? לא, מה שאתה לובש בפסח, שם אתה יכול לפגוש את החמץ בעצמו. אז אולי זה חמור יותר, לא יודע. אבל בטח של הבגדים שאתה לא הולך להשתמש בפרק, שמה אתה תמצא אותם, אז אני חושב שאפשר באמת להשתמש, זה לימוד סחוס מאוד טוב, וזה באמת מסביר מה שאמרנו מקודם. למה כשאומרים שאנשים עושים בדיקת חומץ, אנחנו תמיד נראה אותם, הולכים רק לפינות ככה עם הנר, וכתוב שאדמו"ר הזקן בדק בדיקת חומץ כל הלילה, כן? נכון? כתוב. וגם הרבי ידוע שהרבי בודק המון זמן, שעות הרבה, בודק כך שבת עם... איך קוראים לשם הזה? שנמצא בבית של הרב. חסד. לא חסד. שם גנצברג. גנצברג, כן, מספר. הוא היה שם בבית כל הזמן. זה לקח לרב המוזל. ספרים הרב שבטח שגם הבריסקו רוב זכרנו, הוא אחרי עד 4 לפנות בוקר, היה בדיקת חומץ. אוקיי. אז מי שיכול לעשות איזה גיזון תראית, אנחנו מחפשים להבין, להובין, למה בדורנו וככה היינו יוצא גם אצל אבא שלנו שבליל ביקס חומץ הוא כבר היה הולך עם הנר, באמת הולך לא מחפש רק את הפק על החיל, הולך לפינות, הולך לפינות, הולך לפינות, לא מתחיל לבדוק את הארונות צריך, וסומך על זה שאת הארונות שאנחנו עושים אותם בניקיון היסודי, החד שנתי הזה, אנחנו לא רק מוצאים את הדברים, אנחנו גם מתיזים כל מיני חומרים שהם יבהילו את הג'וקים ואת התולעים ואת כל הברים בישים, ולכן בהחלט זה יכול מאוד לעזור. עכשיו אנחנו נדבר על כל מיני דברים שבאמת צריכים את העניין הזה של הבדיקת חומץ. אז נראות כאן, נראה מה הולך פה, אז היינו פה, עכשיו אנחנו צריכים לדבר קצת על הדברים שאנחנו משתמשים בהם בפסח, איך אנחנו צריכים לשים לב שלא ניקשר חס וחלילה בבליות של חמץ. אז זה עניין של העגלה, אז יש מה שלוקחים לעגלת כלים, זה לוקחים כלים מסוימים שלוקחים ומגילים אותם שם, אבל יש מה שאנחנו בבית שלנו צריכים לשים לב.
כל מיני דברים, הקיריים, השיש, הקיור, הברזים וכולי וכולי, כפי שנדבר במהלך השיעור בהמשך. אז בנוגע להגלה, הקדמה כללית, יש הקדמה כללית של, בוא נגיד לזה, חמישה יסודות שרשמתי לעצמי, שבאמת הם בונים את היסוד. ראשית כל הכלל הוא כבולעו, כך פולטו. כל דבר שאתה רוצה להפליט ממנו את החמץ, כשם באותה סגנון שזה נכנס, הבליעה נכנסה לתוך דפנות הכלי, באותו סגנון צריך לצאת. אז אם זה נבלע על ידי ששפכו לתוכו חמץ במהלך השנה, מה שנקרא עירוי מכלי ראשון, אז העגלה שלו גם כי ככה, אתה לא צריך לעשות יותר מאשר לנקות אותו היטב ולעשות עירוי מכלי ראשון. אם הוא נבלע בכלי ראשון ממש, שסיר שבישלו בתוכו, אז צריך להגיל אותו גם כן בתוך כלי ראשון, לטבול אותו בתוך כלי ראשון, מים שמלא בעבועות. אבל ראשית כל הכלי שאנחנו רוצים להגיל אותו, צריך שהוא לא יהיה בין יומו. כלומר שצריך לנקות אותו, ואחרי הניקיון, אחרי השתמשות האחרונה, צריך לתת לו 24 שעות, ואז ההשתמשות האחרונה, שרק אז להגיל אותו. מדוע? פשוט מאוד, כי לכאורה, לא לכאורה, זה כתוב בשולחן ערוך, ביחס הגול הסקיל, גם בדמו הזקן, משים את תופנו לאלף נובייס. כאשר אתה מרתיח כלי מלא הבאבות, לוקח כלי חמץ, ומגיל אותו בתוכו, אז נפלט החוצה. נו, ומי מפריע לו להיכנס בחזרה? זה נפלט לתורה בהם, גם מים חמים יש להם כוח להבליע, לא רק להפליט. אז כשמו שזה מפליט אותו החוצה, אז זה גם יכול להחזיר אותו. לכן כתוב באמת שאם מישהו מגיל כלי בינימו, צריך לעשות את זה מאוד מהר. וצריך להזהיר שכל הזמן המים יעלו הבאבות, כל מיני זהירויות, כיוון שצריך לחשוש. אז לכן אומר מר זקן, אומר שולחן ערוך, אומר מר זקן, אומר כל הפוסקים, בוא לא ניכנס לכל ה... תנאים, יש מספר תנאים שם, איך מגילים כלי בתוך ה... שעדיין לא עברו עליו 24 שעות. נעשה אותו לעין הביניימו. ברגע שעין הביניימו, אז הבליעה שנכנסה בו בשעתו, כשהייתה בליעה בריאה, אז היא לא יוצאת, היא לא מתבטלת מעצמה. אבל עכשיו, גם אם תוך כדי הגלה, הבליעה שהייתה בתוכו יוצאת החוצה ונכנסת בחזרה, נכנסת בליעה פגומה, כי מה שיוצא החוצה זה כבר בליעה אחרי 24 שעות שזה פגום, וכשהוא חוזר לכלי הוא חוזר פגום. בליעה שפגומה שנכנסת לכלי עם הבעיה, אם אתה יש לך איזשהו מאכל בשרי שהכנסת לתוך קו חלבי תוך כדי הבישול, אם כבר עבור 24 שעות מאז השימוש האחרון בקו, אז את הקו יצטרכו להגיב, כי הוא בלוע עכשיו מבשר וחלב, אבל התבשיל לא קרה לו כלום, כי גם מה שנכנס לתוכו נכנס בליעה שאינה ביומה. הכל פה אני מזה תנאי נוסף, כשרוצים להגיל משהו צריך לעשות אותו שיהפוך לעין לא ביומו, או כפי שזה מה שאני אומר לה שאתו אני מסר את ההנחיות והראות, אני כבר מדפיסים את זה אוטומטית, אני לא יודע אם זוכרים עדיין מי ישב איתם שעות עם כמה מאות חבר'ה, ליבדתי אותם אחרי נדפיס את זה גם ברוסית, גם בכל השפות, כי בעצם החבר'ה שלנו שמגיעים לעשות פסח ברוסיה וכל מיני מקומות, פוצעים חדר אוכל מטבח, צריכים להתחיל להגיד את הכלים, הם מגיעים בשם בליל ביקס חומץ, מתחילים בטלפונים, מה אנחנו עושים פה, אנחנו תקועים פה, צריך להגיד סירים ענקים, איך אנחנו מסתדרים עם זה? אז יש בעיה, אנחנו לא יכולים להגיד כלי בניימוי. אז אני מציע להם שלתוך 100 עגלה ישפחו קצת אקונומיקה, כן? ואז אני אומר שצריך, ומאז באמת מציידים אותם, אני אמרתי לאלה ששולחים אותם, אתם צריכים לצייד את החבר'ה במבערים, ברנרים, נגיד מה זה עושה, ועם כל מיני חומרים מגילים שישפחו אותם תוך 100 עגלה, ואז כשהבליה יוצאת החוצה היא פוגשת את כל המזיקים האלה והיא הופכת להיות לפגומה, וכשנכנסת בחזרה היא לא תעשור. עכשיו צריך להיזהר שהלבה שמגילים אותו הכלי לא יהיה רטוב, בלשון אדמו"ר הזקן מתופנו בסוף סעיף זין,
כדי שלא יצננו מעט את מי העגלה. מי העגלה צריך להיות בשיא השטורם שלהם, מעלים הבאבות. אתה מכניס כלי רטוב, אז אתה יכול לגרום להשקטת השטורם הגדול. דבר רביעי, הכלי שבו מגילים, באיזה כלי צריך להגיל? הרבה שואלים את השאלה, אני רוצה להגיל, איך אני מגילה, איך אני מגיל? יש בקליפ, אז אם יש לך כלי חדש עדיין לא השתמשו בו, זה הכי פשוט, יש לך שוסי חדש, אז אתה יכול להגיל בתוכו. אבל אם אין לי, אני צריך להגיל באיזשהו סירים, אני אגיל בסיר של פסח, אז הוא יהפוך לי לחומץ דיק, אני לא רוצה לעשות את זה. אז ההיצעה היא כדי להעלם. לוקחים סיר גדול, שבתוכו אפשר להכניס את הכלים, כן? אגב, אפשר להגיל בפעמיים גם כן. אם בכל פעם יש לי כלי קצת גדול יותר, שלא אפשר לדבול אותו לגמרי, אבל אפשר לדבול אותו בפעמיים, אבל בכל פעם יעבור את החצי, כן? כן, יעבור את החצי בתפילה אחת, אחר אני הופך אותו, אחר אני עובר שוב את החצי ככה שכל כולו, אז כתוב בשולחן ברז, כן, אפשר להגיד גם בפעם. כל פנים, אבל איך אני מכניס את הכלי הזה לתוכו? אז לוקחים את הכלי, לוקחים את הסיר, ראשית כל, הסיר שרוצה להגיד בתוכו, והוא חומץ דיק, הוא בעצמו צריך לנקות אותו 100%, למלות אותו מים עד הסוף ולהרתיח את המים עד שמעלים הבעבועות, ואז לזרוק לתוכו אבן שחיממנו אותה, שגם כאילו לא תקרר את המים, שזורקים אבן, לא משנה, אפשר גם לקחת כף בבית, שהוא כלי עם מתכת, כן? ולחמם אותו על האש, ואחרי כן לזרוק אותו כשמעלה הבעבועות צריך לתוכו, שאז שישפך החוצה ויגיל גם כן את הדפנות. והכלי הזה אחרי כן צריך לשפוך את המים הללו מתוכו, כי הם הפליטו את כל החמץ מתוך הכלי הזה. נכון, אני נביא יוימה, אבל כתחיל צריך לנקות, לשטוף אותו, למלות מים חדשים ולהרתיח שמנים בבעבועות, ויש לך פה כלי שהוא אפשר להגיל בתוכו כפות, מזלגות, כל מיני דברים, את הגביע של קידוש, כל מיני שתי דברים שאתה רוצה להגיל, אתה יכול להגיל בתוך הכלי הזה. עכשיו צריך לדעת שבכל מקום שמועילה עגלה, מועיל גם ליבון קל. יש ליבון גדול שאתה ממש הופך את הכלי, שהוא נהיה ממש אדום שמצא ניצוצות. זה ליבון מאוד, לא, כמעט לא מעשי. אבל יש למשל כלי גדול, כמו שסיפרתי לכם, שעולים החבר'ה נמצאים באיזשהו בית תפשיל, שבשלים בו לא קשר כל השנה. ועכשיו לפחות חמץ, עכשיו הגענו פה לעשות פסח, סיידנח, אבל יש לנו פה סירים גדולים שאין לה להכניס אותם, אין? זה כלי עוד יותר גדול שאפשר להדביל אותו, איך אנחנו מגילים את הדבר הזה? אז נפסק בשכונו חדמור הזקן, שניתן, ופה אני באמת אומר שכונו חדמור הזקן ולא מוסיף על פי הפוסקים שקדמו לו, וזה בכוונה, בשכונה חדמור הזקן כתוב שליבון קל, מה זה ליבון קל? שאתה מחמם אותו עם אש בצד אחד לדגת חום, שבצד השני תרצה לשים את האצבע, זה כבר יהיה חם מאוד, כן? אז ליבון קל כזה, שהאש או גחלים, חדמור הזקן אומר, לקחת את הכלי, בזמנו לא היו ברנרים, כן? הוא אומר, יש לך כלי גדול שאתה לא יכול להכניס אותו, תמלא אותו גחלים עד למעלה, ותן לו כמה דקות, ואחרת תבדוק אם אתה יכול לשים פה את האצבע. ברגע שבצד שכנגדו הוא הופך להיות הצוללת בו, אתה יכול לשפוך את הגחלים, עשית עגלה. וזה, חידוש גדול לזכר ש... היינו במוסקבה, ובא למחבר ספר עגלת כלים, שזה ספר פנטסטי, ספר הכי טוב שנכתב אי פעם בעניינים הללו, כן? ספר עגלת כלים, תפילת כלים, וצבי כהן, המחבר, הוא גם מוזמן לשם לדבר, ואז אני הראיתי לו את האדמו"ר הזקן הזה, זה היה בשביל החידוש גדול. כל פנים, אז ככה פה זה כן. יש רשימות של הרב רשם משמו סיידני שהודפסו באנגלטרה, ניו יורק, שהוא למד, כשהוא היה במקום הנופש שלו, הוא למד את ההלכות הללו ורשם לעצמו תקצירים
והוא שם לב שם בסוגריים, איך פתאום העגלה הזאת, כתוב הרי שצריך להיות לפחות שבצד השני קש נשרף עליו, כן? מה פתאום מספיק יד סולדת בו? אבל הראיתי לו שעל מה הזכה, ואז הוא אומר את זה, ששמים, הרי ברשב אומר את זה שם בסוגריים, בדרך כלל זה רק קיצורים, אבל שם הוא מכניס סוגריים, והוא מוריד את הקושייה הזאת, שהוא באמת גם שאל אותי, שתשים לב ששם מדובר במצבים שיש חמץ בעין, כלומר מדובר כלי, פעם כשכלי היה בו חור, עשו לו לטה, פשוט טלאי, עם אש חיברו אותו שם את הדבר הזה וכי יוצא בזה טלאי או שצורות שונות ש... או חלודה אומר שיש חלודה ובתחת לחלודה אולי יש חמץ בעין על זה נאמר שצריך להיות קש נשרף לנו בחוץ אבל שלבר על כלי שלם שאתה צריך רק להגיל אותו מספיק שהצולדת בו בצל השני אז זה מה שאני אומר תמיד שלצד את הבחורים שהולכים לעשות את המפצועים הללו גם בברנרים כאלה שיהיה להם מוכן במידה הם נפגשים בכלי שאין אפשר להגיל אותו אז לפחות שיכולו לעשות אותו ללכת יבש יתב יתב בכל הפינות ייקח איזה חצי שעה אולי תסיר הענק כזה להגיע לכל מקום אבל אני יודע שעשיתי לו הגולת עכשיו בוא נתחיל לעבוד על הכלים שלנו בבית נתחיל עם הקיריים יש לנו קיריים גז, תנור, קיריים, איך שנקרא לזה אז החלק הפנימי של התנור לא משתמשים בו בפסח כי יש בעיה איך להגיל אותו כיוון שבעצם אין לנו ממש הגלה אמיתית זה קצת קשה להבין, אני כבר לקחתי את זה עם כל מיני גדולים קצת קשה להבין איך מגילים את התנור כיוון שאנחנו מוצאים בתורה יש כאשר יעבור באש, תעבירו באש אפשר להגיד באמצעות אש אם זה בגלל שיש מפליטה את האיסור, או בגלל ששורפת אותו, יש בזה דעות ועניינים, לא נכנס לזה, או שמדביר אותו במים רותחים שהם מפליטים. להגיל באמצעות חום, בלי אש, אתה תחמם איזשהו מיכל מסוים לדרגת חום גבוהה, ואין שם לא אש ולא מים, ותשים כלי לתוך האוויר של הכלי הזה, שזה מגעיל בחומש ובשולחן האורך, אין דבר כזה. בתנורים בעצם שלנו היום יש ספירלות כאלה בקירות שגורמות ל... אבל אין זה... אחד מהלו זכן, ימלאנו בגחלים זה לא שיש מגיע, מגיע לכל מקום קיצר עליי בכל השנה יש מקילים לא ניכנס לזה עכשיו כי זה ויכוח עתיק וגדול אבל לפסח בדרך כלל מקפידים לא להשתמש בתוך התנור כיוון שיש בעיה בלהגיל אותו אבל... מה שכן אפשר לעשות את הקיריים שעליהם מבשלים איך אנחנו איתם מסתדרים אז מפרקים את כל מה שניתן לפרק ויש שם הרי חומץ בעין שנשפך שם כל השנה לנקות היטב ואם יש חלקים שאפשר להגיל אותם אז כמו שנימדנו מקודם לוקחים כלי בבית, הופכים אותו לכלי שעושים בתוך העגלה על ידי שממלאים מים ושופכים כמו שאמרנו מקודם ואז כל מה שאפשר להכניס לתוכו ולהגיל אותו, אנחנו מגילים אותו נמצאים בצל הבטוח את המבערים עצמם לא צריך, אמרנו עכשיו שעם אש אפשר גם כן פשוט להדליק את המבערים שיגיעו לדרגת חום שאי אפשר לגעת בהם אחרי חמש דקות אולי אפילו שלוש דקות שאנחנו מדליקים את הגז אז המבערים כבר נהיים חמים מהאש באופן שאי אפשר לגעת בהם אז הם מקבלים גם מעגלה המבערים ו... המסגרות שעליהם מניחים את הסירים שהם בעייתים מאוד אז הכי טוב היום בדורנו בדור שהדברים היו הרבה יותר זולים לקנות את המסגרות האלה, את החצובות האלה לקנות חדשים ואם רק מגילים אותם אז אי אפשר להסתפק בעגלה בלבד מדוע? כיוון שבמהלך השנה קורה שאנחנו למשל יש חמץ שהוא בעין, כן? והוא נופל עליו ונבלע בו בלי אמצעות המים. ידוע שצריך ליבוד, נכון? דבר שנבלע שלא באמצעות המים, הנה נפל איזו יטריה מהיטריות
או חתיכת פתיתים, פאף לו משהו שבישלנו, ונפל שם וניצלה שם היטב על המסגרת הזאת, אז היא כבר צריכה ליבון. אז נכון, יש עניין של רוב תשמישו, אבל ביחס פסח, מאז הקל חומר לפסח, לא מצטלדים בזה. לכן אנחנו, בנוסף, אם אנחנו לא קונים מסגרות חדשות לפסח, אז נגיל את המסגרות, אבל בנוסף לכך גם נעטוף את המסגרות היטב בנייר כסף, כיוצא בזה, שהסירים לא ישכבו על המסגרת עצמה, רק עם בידוד באמצע. שזה עוזר מאוד, כפי שעוד נתבהר להלן, שהבידוד מאוד מאוד עוזר, אחרי שהגלנו והוספנו את הבידוד, אז זה בסדר גמור. כן, אבל מביאים גם כן, מקבלים ככה חמץ. כן, אבל מבהירים, כן, אבל במבהירים גם כן הם לא באים במגע עם התפשיל בדרך כלל, עם האסיר. זה יכול לקרות לפעמים שהאסיר הוא צולע ונכנס בפנים והוא נוגע שם. החשש הוא הרבה יותר רחוק מאשר המסגרות שעליהם תמיד שמים את האסיר, כן? זה כבר חשש, כן, תמיד כדאי באמת להעביר אותם עוד יותר שזה יגיע. יש את רוב תשמישו, יש כמה צדדים להתיר, אז עם כל זה ביחד אנחנו נעשה גם כן, נעביר אותם לא, לא רק לדקה כמו שאמרנו קודם, רק לחצי שעה, אז בטח נגיע גם לקש נשרף עליו בעיקרון, אז בוודאי שעשינו את כמו שצריך. כל פנים, יש בגש בתנורים של היום, בקיריים של היום, אז יש גם כן מגש, נירוסטה כזה, מגש כזה בפנים, עם מצופה, מי, לבן, חום, צחור, כל אחד איזה יופי שיש לו בבית, ששם נופלים דברים במהלך השנה, כן? אז את הבגש הזה, שהוא נועד לעצור את מה שנשפח ונופל מהתפשילים, אז צריך להגיל אותו באמצעות עירוי, כמו שהוא קיבל כל השנה. בנוסף לכך, גם כדאי לצפות אותו בנייר קסם, בחשש שבמהלך השנה הוא נבלע באמצעות דבר גוש, שכפי שאמרתי מקודם, אנחנו גם נשפוך מים רותחים על המגש הזה, וגם אחרי כן ננגב אותו, ונצפה אותו בנייר כסף שבמידה ויפול משהו בפסח או איזשהו סירגה שמה לא יהיה לנו בעיות. עכשיו נוגע לשיש, כן? במטבח יש לנו שיש שכל השנה אנחנו עליו חוגגים עם כל החומץ, אז אנחנו רוצים אבל להשתמש בו בפסח. אז אחרי ניקוי יסודי, אפשר להגיל אותו אחרי שעושים ניקוי יסודי ולא משתמשים בו בחמים במשך 24 שעות, אפשר להגיל את השיש. איך מגילים אותו? שופכים מים רותחים מכלי שמלא באבות, מכלי ראשון, ומקפידים שיגיע לכל מקום, לא שאני שופך פה והמים זורמים לשם, זה כבר לא עירוי. צריך לעשות עירוי, ללכת הלוך וחזור, הלוך וחזור, נגמר המים, תרתיח עוד את הסיבות, עד שבכל מקום יגיע שם עירוי מכלי ראשון. אבל כפי שאמרנו, אי אפשר לסמוך רק על העירוי, מכיוון שצריך הרי הגולה, במידה ו... במשך השנה נפלו שם דברים יבישים, איזשהו פיצה חמה או חתיכת קוגליטריות חם וכיוצא בזה שנפלו עליו, ואז שבולע שלא באמצעות המים צריך הרי ליבון, צריך הרי הגולה, סליחה, אז לא מספיק הגולה בעירוי, צריך הגולה ממש, את לא יכול לקחת את השיש ולהוריד אותו ולשים אותו בתוך מים רותחים, אז איך מגילים את ה... את הדבר הזה. אז יש כאלה שבאמת נהגו להשתמש באבן מלובנת, כן? שבנוסף לכך לוקחים איזשהו מין צוות או מלקחיים שתופסים איזשהו אבן ששם אותה על האש והיא מלובנת, וכשמרתיחים הולכים עם זה ככה גם כן, יד אחת שופכת מים, וכיוון שזה מלובן אז זה והמים הרותחים לא מקררים אותו, אז הוא מתבשל במקום, הוא מלא הבאבות במקום, הוא כאילו מתבשל על השיש. באמצעו גם כמתקרר צריך לעשות פעם, אבל לא כולם עושים את זה, אז כתוב שמה שצריך לעשות זה, אנחנו נסמוך על הרוב תשמישו ונעשה את העגלה אחרי 24 שעות שנתנו לשיש מלוכה וניקין אותו ב-100% כדי לדבר משבן לא מועיל עגלה, כן?
נעשה עם הקומקום עם המים הרותחים, ככה ננקה אותו היטב, נייבש אותו, ואז אנחנו נצפה אותו בנייר כסף או בכל מיני דברים שהם חוצצים. אני לא רק שהיינו צעירים, עוד לא היה נייר כסף כמו היום שקונים גליל כזה ואפשר להשתמש בו, אז היום חברים שלי היו מודדים את השיש והולכים לנגרים פה בבית ישראל, מבקשים שיחתוך להם עץ בגודל הזה, כן, והיו שמים ממש חתיכת עץ כזאת, וכל הדברים במשך הפסח היו שמים על העץ, כן, אבל היום יש, הוא לקח נייר כסף לא דק כזה, נייר כסף עבה יותר, שלא יהיה פה חורים, אני אסחוב את הסיר מפה לשם, אם הוא קצת כבד, אעשה חור בתוך, והכל ילך על השיש, כן? אז יש שם מוכרים לפני פסח את הגלילים האלה העבים יותר, ואנחנו נכסה את זה, כי יש כלל שבלייה אינה עוברת מכלי לכלי בלי רוטב, כן? כמו שחשמל צריך מוליך, כן? אם אין מוליך, החשמל לא ממשיך, ככה גם בבליעות. אם יש לך פה בלוע כלי טרף, ושמת עליו סיר חם, כן? אז אם אין משהו של רטיבות, כן? אז הוא לא ייכנס. מכלי לכלי בלי רוטף לא עובר האיסור. אז עכשיו, אחרי שעשינו את השיש, מה שאפשר לעשות איתו, וציפינו אותו, ואנחנו עושים עליו את הסירים החמים, גם אם אולי לא עשינו את העגלה כמו 100%, כי צריכים לחשוב שאולי גם כי למיות תשמישו, ואולי איזשהו חמץ חם נפל עליו, אולי צריכים לעשות בבית העגלה מושלמת, אז... אבל לשים לב, כשזה לא... אם נכנסים מים מתחת, שזה לא... שלא יהיה לו רטיבות, שכן, ש... כלומר שבין הש... לצפות היטב, לפעמים מסיימים ככה משהו ככה מן המעלה, אתה נכנס לבית, אתה רואה על השיש, יש חתיכת פח כזאת, אבל היא כבר מתרוממת בפינות, ופה מתחת נכנס כל הזמן, כל מיני... אז כמובן, הגרוי שרוף תועיד השיניש. אז צריך באמת לזהר, לעשות את זה בצורה יסודית וטובה, ואז נדע שאנחנו נמצאים במקום הנכון. עכשיו שלום זלמן אוירבך מחדש חידוש נפלא. הוא טוען שיש עדיפות להגיל בעירוי באמצעות קומקום חשמלי. וכך הוא נהג בעצמו. כך הוא ראית שהוא נהג בעצמו. מה ההיגיון, מה החידוש הגדול? כיוון שבקומקום החשמלי גוף החימום נמצא בפנים. כשאתה מרתיח מים ככה, אז זה הפך להיות לכלי ראשון. כשאתה שופך מטרם זה עיר מכלי ראשון. אבל הוא אומר שכאשר המים התבשלו בתוך, הבישול נעשה בתוך הכלי עצמו, אז זה ממש כלי ראשון ממש, זה לא רק כאילו מכלי ראשון. ואני מצאתי אחרי כן, חיפשתי, ראיתי ששעצ'וס ויען יוסף, ובצד שבדייק בדברי רש"י, הוא כותב שגם הפמגודים כותב את זה בדרך אפשר, שאולי אם ירתיח את המים מבפנים, ולא שהחום נכנס בחוץ וירתיח אותם, אז המים האלה שמגיעים זה ממש כלי ראשון. אז הנה, כיום יש לכל אחד כזה קומקום חשמלי בבית של 50 שקל, פלוס מינוס, ואפשר להרתיח ולעשות את זה, אז... קומקום החמץ. כן, כן. צריך מים קרים הרב אחרי העגלה? ככה נהוג, שאחרי העגלה שגם כן מעבירים גם נהוג או צריך? לא חובה, זה כדי שזה לא ייבלע שוב. אבל אמרנו שאם זה לא בעניין זה... כן, זה לא חובה. ככה נהוג אבותינו, אז גם אנחנו עושים ככה. לפעמים ניצז על הקומקום, כל מיני דברים, כי אפשר לסמוך על זה להגיד... לנקות את הקומקום, בטח, מה, אתה לא... לא, אבל אני אומר, כאילו, יכול להיות שזה בלע... כן, אז אם אתה חושש, אז באמת תקח את הקומקום, תרתיח בתוכו את המים ותשפוך אותם, ואחר תרתיח פעם נוספת, מקסימום. ייקח עוד 10 דקות, מה לעשות? עכשיו... צריך לשים לב, אנחנו, השולחן ערוך מדובר על שולחנות, שולחן נמצא פה במרכז,
עשית מה שעשית, אתה לא צריך להיות לעשות את זה. השיש שלנו נמצא צמוד לקיר, כן? ולא, יש גם שיש באמצע המטבח, במטבחים הגדולים והמפוארים, כן? יש לא רק שיש בפינות, יש גם באמצע המטבח, משיש כזה שרב, עושים כל מיני פעולות. הכל פנים, השיש שנמצא, אנחנו הסירים החמים שלנו בפסח, נודדים גם כן על הדופן, על הקיר. כלומר, לא רק מלאכים במרכז שעשיתי פה פסחי, אז אני מסודר. כאשר יש מצוקה של מקום, בפרט שלא שמים לב וממהרים, אז יכול להיות שהשיש ייגע פה בקיר. עם הקיר הזה בלוע מחמץ, כי כל השנה נשפחים שם כל הזמן חמצים, אז צריך להגיד גם את הקיר הזה. אז צריך להשתדל עד כמה שאפשר באמת, למרות שמדובר בדרך כלל מחרסינה, כן, זה חרס. הקירות הם לא קירות כאלה, בדרך כלל זה מצופים, נכון? יש קרמיקות, אז זה חרס. אז הגלה ממש, הגלה קשה לעשות לחרס. מצד שני, יש דעות, מוזקה גם מביא את זה, נאמר, הוא פוסק לא לסמוך על זה בלבד, אבל זה דעת הכנסת הגדולה, ועוד בגדולה הפוסקים שסבורים שזה שחרס לא מגלה על הגלה, לא מדובר על כלי חרסינה שמצופות, איך את מוזקה קורא לזה? היתוך זכוכית. זכוכית שהתיחו אותה, הפכו אותה לנוזלי, מותחת, ובזה ציפו את הכלי, כמו כל הצלחות שלנו, או כמו הקרמיקות בדרך כלל, יש קרמיקות היום כאלה שאלה, שנורא אוהבים להיות כאלה, לראות עתיקים, זה ממש אדם דם, זה עדיין המקורי, זה לא מצופה, זה בעיה רצינית, זה כלי חרס ממש, אבל רוב הקרמיקות מצופות בנוצץ והמבריק והחלק הזה, מה שנקרא ייתוך זכוכית. יש פוסקים שסבורים שזה שנאמר שכלי חרס בולע ולא אי אפשר להגיל אותו, זה כשהחרס חרס בולע, אבל כשהוא מצופה בייתוך זכוכית זה כמו כלי שבולע ואפשר להגיל אותו. נכון שלא פוסקים ככה, ואנחנו נשים את המקסימום, כי זה חשש. אנחנו נשפוך על זה גם כמים בוטחים, ואת החתיכת פח הזאת שאנחנו מסרים אותה על הקטע, לא עושים רק על השיש, רק לעלות את זה גם כפחות או יותר לגובה הסירים, לגובה מסוים, רק לזה לא לשפוך לתוך החורים של החשמל כדי שלא תקבלו חזה שלום אלקטריזציה. כאילו שסיפרתי פה פעם משהו שקרה לי בתור ילד, שעזרתי להוריד שזה ושפכתי ככה לתוך הזה, ויצא ותצא אש, וקיבלתי כזה זבנג ונפלתי, ברוך השם, אני נשארתי בחיים, אל תדאגו, אני פה איתך. אבל זה היה ממש מפחיד. למדתי ב-hard way שלא עושים דברים כאלה. הכל פונים, כן, נשתדל שגם העסק הזה יהיה מסודר, ושתנו נהיה רגועים. הכיור, גם אם מדובר בכיור מתך, אם מדובר בכיור מתך, אז לכאורה אפשר להכשיר את הכיור עצמו, אחרי שמנקים אותו היטב, ונזרים 24 שעות לא להשתמש בחמים, ושופכים בכל מקום מים מתחילים שמרנים הבאות בורות בכלי ראשון, אבל עדיין יש בעיה עם החמץ שבתוך הצינור, בנקב הכיור יורדים כל הזמן חמצים ושומנים שנדבקים גם כן לצינור הזה באמצע. ואז אם שם נשאר לך חמץ בעין, אז אם אתה בפסח יקרה שמשם יעלו מים חמים ששפכת, יעלו לתוך הכיור, פשוט יעשו לך בלגן על הכלי הפסח שבתוך הכיור, כן? לכן לא להסתפק בככה, גם כי נשפוך לתוך הנקף שבצינור חומרים שמחלים ושורפים את השומנים, מה שקראו כשאנחנו ילדים, קראו זה מאש, היום קוראים זה סנטמוריץ, כל מיני חומרים כאלה ששופכים אותם, הם פשוט מחלים וגומרים את... אבל כיורים רגילים שהם לא כיורים במתכת, אז למעשה אין שום הכשר גמור, ולכן אנחנו עושים את המקסימום, כמו שמענו בנוגע לדפנות, אנחנו 24 שעות לא נשפוך מים חמים עם חמץ לתוך הכיור, אנחנו ננגב אותו היטב, כמו שמענו מקודם שמים קרים הם שוברים את החום של העגלה, ניקח את הקומקום הרותח, נעשה שם את
מקסימום, אבל לא נשתמש רק בקיר עצמו, נקנה כזה מחל פלסטיק שיש מחור, ונשים אותו בקיורים, כדי שזה לא יגע במגע השיר, למרות שזה עדיין לא בטוח, לפעמים מתמלא מים ועולים מחוץ אגב, כן? אבל לפחות השתדלוס יהיה עד כמה שאפשר. אז במתכת לא צריך את הפלסטיק? מה? במתכת, לא? במתכת, שוב, אם אתה יכול לסדר שבסחור הזה שיורד לתוכו כל השנה, שם זה, אין לך חומץ בעין, אז למה שכן? זה כמו כל כלי. ברגע ששפכת עליו מים רותים מכלי ראשון שבלה באבועות אחרי ש-24 שעות לא השתמשת בו, למה אפשר להגיד סיר ואי אפשר להגיד את הכיור? מה הוא יותר? זינדיגר והטפל, הוא לא יותר גורם מסיר. בפרט שגם שם אנחנו לא משתמשים, אפשרים שם בעירוי כל השנה, מה שם נשפר, וגם שם. אוקיי, אז ככה, ברזים, על הברזים שלנו, שיוצא מהם מים כל השנה, אז גם קורה שאנחנו שמים איזשהו סיר, נשפחים כל מיני מרקים חמים וכיוצא בזה על הברז בעצמו, אז הברז עצמו בלוע מחמץ. אז הכי טוב, ובזמננו זה באמת לא יקר, וכמה שקלים אפשר לקנות ברזים חדשים, ואם אתה, אפילו אני שנחשב למומחה קטן מאוד מאוד ב... אינסטלציה יודע לעשות את זה. היום מוכרים לך מערכת שלמה של מדגל, זה עשוי מפלסטיק קשיח וזה יפה ולבן, ויש בתוכו גם כן את הכאילו מפתח צרפתי, קראנו את זה פעם, למה צרפתי אולי אתה יודע? כך קראנו, נכון? פעם קראנו, כך קראנו את זה, מפתח צרפתי קראנו את זה, זה מפתח כזה שאפשר, זה בנוי לפי ה... לפי כל החלקים, הכל מפלסטיק, לא ממתכת, ואת זה אתה פותח, אתה צריך לך לסגור את הבית בסניף המרכזי, כי אחרת פתאום אתה שולף את הברז של פס של כל השנה, ופתאום יש לך שם המבל משם, והאישה מאחור עם המבל שאתה מקבל מפה, אז לא כדאי להסתכן. אז צריך לסגור קודם את המים, ואחרי כן להוציא את זה, ואז לוקחים את הדבר הזה, אתה שם אותו לתוכו, תשתמש בדבר הזה, סוגר, ויצא לך מים נקיים, ויש לך ברז, קושה ופייסח למאדרים למאדרים. אני זוכר שאתה קנית על ה-60 שקל, אולי היום זה ל-100 שקל, זה לא בשמיים מקווה שלו. אבל אם לא, אז צריך באמת לקחת גם לשפוך מים רותחים שמעלים הבבות על ה... ברזים. נוסף לכך נוהגים לשים גם כן איזשהו משהו בד או כיוצא בזה לקשור על הפתח שלה, שהמים שיוצאים, שמגיעים, גם כן יגיעו, יקבלו סינון משם איזשהו פירורי חמץ שמישהו זרק לים כנרת או למערכת ההתפלה, אני יודע מאיפה שמגיעים מהם היום. זה חיוב או שאפשר לוותר על דבר? על מה לוותר? על הסמרטוט הזה. לא כדאי לוותר על זה, באמת שלא כדאי לוותר על זה, כיוון שאומרים לנו אלה שמומחים בדברים שבהחלט ייתכן שיש שם חמץ. תלוי מאיפה המים מגיעים. כמובן אם זה מגיע ממעיינות מתחת לאדמה אין את החשש, אבל כפי שהמים מגיעים פה בארצנו הקדושה, מגיעים מכל מיני מקומות ששם אוספים את המים ועם כל מיני מערכות מעבירים אותם אלינו, אז בהחלט יכול להתאכן שאת כל החתיכות לחם שזרקו לדגים בים כנרת נכנסים נשאבים בתוך הצינור ולאט לאט מטפסים אליך ומגיעים לך לתוך הצלחת, אתה הרי לא רוצה שזה יקרה. אז אם זה היה בלתי אפשרי, צריך לעשות בשביל פעולה מקצועית. מגיע לי, אם כן, כל חמץ נשאר שם הרבה, אתה מטריף את המים האלה, אם באמת שם יש חמץ. אני אומר שוב, עושים בפסח, עושים המון דברים שלא חייבים לעשות אותם. איך כתוב בשולחן ערוך, שולחן הגדול, שנוהגים שגם את רגלי השולחנות ואת הקירות שוטפים. למה? כתוב כך, כי ישראל קדושים הם, ככה לשון, זה לשון מאוד נדיר, יש המון חומרות וידורים בארבעת חלקי שולחן ערוך, הסגנון הזה זה סגנון נדיר שמופיע רק שבה. ישראל קדושים הם ורוחצים גם את השם נגע במחמץ ושם בפסח היגע במחמץ, הלכו
כן, ידוע שגדולי ישראל, החתם סופר בתשובות שלו, דיבילו בתשובות שלו, מספרים איך שהם לא יכולים, לא מרוכזים מספיק בלימוד בתקופה הזאת, כיוון שהאישה מטלטלת אותה מבית לעליה ומעליה לקיטוי ומקיטוי איפה שהם צריכים להטלטל פה ושם כי שופכים מים בכל מקום. דוד זקן, פגשתי אותו ברחוב מאה שרים, זכרונו לברכה. אז איפה, מה אתה עושה פה ב-12 בלילה? הוא אומר לי, אני מחפש סירה להיכנס הביתה. יש לי הקיוק, הדף הקיוק. התמלא מים על גזתם, אישה שופכת מים, עושה פסח. קודם נעזור לרענינו, תכשיטים, נשים לב, להגיד לאישה, גברת נכבדה, יש לך טבעת על היד, במהלך השנה את לוקחת לפעמים איזו חתיכת קוגל חם או פיצה חמה, וזה לא חם אז את עוזבת את זה, אבל באותו רגע כבר נבלע החמץ, ואם בפסח את תגיע שוב במשהו חם, אז החמץ יצא החוצה. אז לכן את הטבעות, או אולי גם צמידים שנשפך עליהם, או שרשרות שהולכים באוכל, ולפעמים את גם יכולים לטבול בתוך המרק המקנה דרך, אבל זה קצת נדיר יותר, אבל שישפך לתוכו, בקיצר, כל התכשיטים שבאים במגע ישיר עם מאכלים כל השנה, אז צריך לא רק לנקות אותם איתם, אלא להשתדל גם כן לקחת איזשהו טפל בבית ולהרתיח בתוך המים שלו בבוד ולהגעיל אותם שיהיו קשרים לפסח. מי שיש לו שיניים תותבות, שיעשה שעה לסחוך, יש בזה הרבה דעות, וזה לא פשוט, אבל יש תשובה לכל האפשרויות, אבל בואו נדלק את זה פה עכשיו, זה פחות שכיח היום. ידוע שהחומר של רבותינו, הרשב, וזה, שבכלל לא עשו אפילו סתימות בשיניים, בגלל חשש שנבלע בהם חמץ במשך השנה, וכשיוכלו את הסיפור ידוע, רבי עקיבא סופר, כן, הדר סופר, שבסוף ימיו היה פה בירושלים, הפרשבור הגרוב שהרב הרשב מאוד מאוד העריך והחזיק בין עולם ומלואו, והיו ביחד במריבד, באחד מקומות המרפא, המעיינות המרפא, ואז הרבנית, אשתו של הרב הרשב, ביקשה ממנו שאולי הוא יוכל לפעול אצל בעלה שהיא מוכן לטפל בשיניים כי יש לו ייסורי תופת ממש, ואף אחד לא יגיד לו, אבל אתה, אצלך הוא בטח ישמע כי הוא כל כך מעריך אותך. אז הוא באמת התנצל וזה וזה וזה, והוא בא ואמר לרב הרשב, זה הרב הרשב נהיה מאוד עצמי ואמר לו, תראה, זה כאבים איומים, אבל זה לא מגיע בכלל לכאב שיהיה לי במידה ואני צריך בפסח לאכול משהו ולחשוב שם הבליעה שנכנסה לשיניים, לסתימות הללו, לדברים הנוספים. גוף האדם לא בולע, כן? אנחנו מחזיקים ביד מאכל חם, מחזיקים אחריו ביד מאכל קר, ולא חוששים שנבלע פה, כן? בגוף האדם לא, אבל דברים זרים, מה זה סתימה? זה לא הגוף שלך, לוקחים, אם זה גבס, או שלוקחים מתכת כבר בימים ההם, כל מיני דברים ששמים ומועלים את הסתימה. עכשיו, הסתימה הזאת, אתה אוכל בחמץ כל השנה, כן? לכן בפס אתה אוכל, אז לא ניכנס שם למה, מדוע לא צריך לעשות את זה, כן, אבל הרב הרשב הקפיד את זה. אבל שיניים תותבות זה כבר משהו אחר, שם יש באמת דיבורים, ומי שיש לו שאלה בנדיר, שישאל. עכשיו צריך לשים לב שיש לנו פח אשפה משותף גם כן בחצר, ואנחנו, ופה בארץ ישראל הפח הוא לא רכוש פרטי שכל בעל הבית, זה רכוש של העירייה, נכון? אז זה נחשב כאילו אין לו בעלים, עם בן הדין אפשר לשפוך שם לפני זמן לאיסור חמץ, אפשר לשפוך שם חמץ, גם אם אני לא יודע אם יקרו את זה לפני פסח או לא, אבל לכתחילה, בגלל כל מיני דעות ביין, כדאי לשפוך בערב פסח דבר שפוגם את החמץ שבפח המרכזי, לשפוך לשלוחה איזשהו נפט, כיוצא בזה, ולהפקיר אותו בשלום על ישראל. אז אם קשה לשפוך, אז די בכך שמפקירים אותו, כיוון שכתוב שהפקר גמור מועיל ברשות הרבים, לא כל חמיר וחמיר. רק הפקר חמור, אנחנו מפקירים את הפח הזה עם כל החמץ שבתוכו, אז מכיוון שנמצא בחוץ, זה לא נמצא בתוך הבית, אז זה יכול גם לא יהיה. לשים לב
בנוגע למקרר, במקרר אי אפשר להגיל את המקרר, אפשר לקלקל אותו, ואתה גם לא תשיג את החברה שמתקנת, יש לך אחריות על המקרר הזה, ויבוא לתקן אותך, תוך שבוע יהיו אצלך הלאה, להחליף לך את המנוע. כמו שסיפרתי כפעם שקרה לי, שזורתי הרבנית ברוב שהיא צדיקה ומחמירה, שפרה כל מיני מים רותחים והמנוע הלך לאיבוד, ואנחנו נמצאים ממש יום לפני פסח ונשארים בלי מקרר. קשרים לאמפה, אמפה זה החברה שנותנת את השירות לאמקור, אומרים, אתה לא הבן יוחד, חצי מאה שערים אצלנו ברשימה, אז צריך לחכות עד אחרי החג. היה מצב עוד די עצור. אז מה שצריך לעשות, לנקות אותו היטב, ולשים על המדפים, ומה טוב גם קצת על התפנות, אפשר מחל יכול לבוא במגע עם התפנות, כמו שדיברנו מקוד בנוגע לשיש, לעשות איזה משטח שמפסיק, ניקית אותו היטב, שם עליו איזה פלסטיק או משהו, ואז זה שם את כל הדברים הקשרים לפסח. ואפילו לפני אני קיין יסודי, אדם שואל, אני קניתי כבר לפסח, קניתי בשר, קניתי זה, ועדיין לא עשו אותה בקרר כושר לפסח. זאת אומרת, אתה טוב אותה יותר פעמיים שלוש בתוך איזשהו משהו, למה אני אומר פעמיים שלוש? כי לפעמים זה מזיזים קדימה אחורה, זה נקרע קצת, שמבדש שזה לא ייפתח, אז זה יכול לשקף שם. במקפיא יש את הבעיה הכי גדולה. אם יש לך מקפיש יבש, אבל המקפים סופגים, אם יש קצת קרח וכיוצא בזה, אם יש חשש שבלה חמץ בהם במשך השנה, את החלות השתרה שם הרופא או שנשאר בשבת, שומרים לשבת הבא וכיוצא בזה עוגות, אז באמת יש כלל שכובש כמבושל, נכון? אם אתה יש משהו רטוב, משהו מימי, שאתה שם עליו איזה דבר איסור, אחרי 24 שעות, החובש כאילו בישלת אותו בתוכו. אז כאילו בישלנו את העוגיות וכל מה שהיה בתוך המקפיא, בישלנו אותו שם בתוך הרטיבות הזאת שיש שם על הקרח הזה, ולכן זה מאוד בעייתי, לכן אחרי הניקוי היטב צריך באמת כל דבר שמכניסים אותו שם לטוב כמה פעמים כדי שלא ישובי לבלוע בתהליך הזה מהתפנות ומקרקעית המקפיא. אז אחרי שאנחנו עושים את כל הדברים הללו צריך לא לשכוח. מה לא לשכוח? שמלבד לסילוק החומץ בהם, הניקוי היסודי לפסח זה מנהג בנויס ישראל הקשרס בלשון השולחן ערוך והדמר הזקן וישראל גדוישים, אבל איסור הכעס זה בן התורה, נכון? אז כבר אמרו חכמים, הבא מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה ושכרה עבירה כנגד הפסדה, ויש את הפתגם הידוע שהמציאו בדורנו שאבק זה לא חמץ והילדים הם לא קורבן פסח. ברוב שאתה מקפיד על האבק, אז אתה מתרגש. מדיח, אפשר להכשיר? מה? מדיח? לא. מדיח אי אפשר להכשיר, כיוון שהדרגת הרתיחה פה, אתה לא יכול להעלות את זה למעלה הבעבועות. לא, זה לא בדרגת חום. נכון, יש דעה כזאת, יש דעה שסבורה שבלא כך פולטו זה גם בדרגת החום, שלא צריך תמיד מעלה הבעבועות. אם זה נבלע בחום של 50 מעלות, אז מספיק 50 מעלות. אם זה נבלע בחום שמעלה בבות, זה עלה בבות. אבל אנחנו פוסקים, כפי ששמעת במהלך השיעור עשרות פעמים, שיהיה מעלה בבות. מה זה מביא את הדעה הזאת והרבה שלא. כמו לא כך פלטו זה צורת הבליעה, לא האופן שלו. כלומר, אם זה נבלע בעירוי, או בכלי ראשון, או בכלי שני, בכלי שלישי, אבל הדרגת החום אין לזה משמעות, תמיד צריך שיהיה מעלה הבבות ממש. למה אנחנו יכולים לשפוך עם קומקום? מה? למה אנחנו יכולים לשפוך עם קומקום? לא הבנתי. למה אנחנו יכולים לשפוך עם קומקום? כי זה בלע בתוכו. אתה שם בתוכו את החמץ, כן? וזה מתבשם בתוכו. אז זה כלי ראשון. כלי ראשון אי אפשר להגיל בעירוי. זה כלי ראשון בגלל שהוא קיבל חום של ירידה צולדת בו, למרות שזה לא בודאי
שלא הגיע לדמלה הבבות. כדי להכשיר אותה, אתה צריך להרתיח בתוכו, ושישפר ויגיע למעלה, מה שמלה הבבות, כבר אי אפשר לעשות את זה שם, אז הוא מדיח עם חלנו, ויחזיר אותה לתקופת האבן, לפני שהמציאו את המדיחים.